כולם, הפעם אני רוצה לקרוא טקסט הספר להצליח בכוח המחשבה עמוד 15, וזה הולך ככה: אגו טוב או רע, אויב או אוהב. זאת אומרת, בעצם הפעם אנחנו נדבר על הנושא של האגו של האדם. האם האגו של האדם הוא טוב? האם האגו של האדם הוא רע? מה בעצם, איך צריך להתייחס לאגו של האדם? אגו רצון עצמי. האגו של האדם הוא גם האויב וגם האוהב הכי גדול של האדם. הכל תלוי באדם עצמו. ובטרם נדבר על עניין האגו, נאמר כי כאן במאמר האגו מייצג את הרצון העצמי של האדם. מה זאת אומרת? הנושא המרכזי שבו מתעסקות כל התורות הרוחניות בעולם, הנושא המרכזי זה בעצם עניין האגו של האדם. כולם מסתובבים ומדברים על נושא האגו של האדם. אתה צריך לבטל את האגו שלך, אתה צריך שלא יהיה לך אגו, אתה צריך לאחד את האגו שלך, אתה צריך שיהיה לך אגו אמיתי, אגו עליון, אגו תחתון, אגו פנימי, אגו חיצוני, כל מיני סיפורים ועניינים. הנושא הכי מרכזי בתורות הרוחניות, בנושא של החיפוש אחר האושר, זה בעצם עניין האגו של האדם. עכשיו, 99% או רוב ככל התורות הרוחניות או השיטות הרוחניות בעולם, מבחינתן האגו של האדם זה האויב שלו. למה האגו של האדם זה האויב שלו, אויב רע? בגלל שבעצם האגו של האדם אחראי לכל הסבל של האדם. מתי קורה לאדם דבר רע? כאשר יש לו אגו. כשקורה משהו נגד רצונו, אז בעצם רע לאדם. עכשיו, אם לא היה לאדם שום אגו, ולצורך העניין גם הגדרנו פה שאגו, נגדיר אותו כאנלוגיה לרצון עצמי. זאת אומרת, אם לאדם לא היה שום רצון עצמי, אם לא היה לו אגו במרכאות, אז לא יכול להיות לו רע. כי אם אתה אין לך אגו ואתה לא רוצה שום דבר, אז איך יכול להיות לך רע? ולכן כולם מנסים להילחם באגו ולהיאבק באגו. ומה שבעצם אני כותב כאן, שהאגו של האדם הוא לא רק האויב של האדם, הוא גם האוהב של האדם. זאת אומרת, האגו של האדם, למרות שכולם שונאים אותו, הוא הדבר הטוב ביותר שיש בעולם. האגו זה הדבר הטוב ביותר שיש בעולם. עכשיו נסביר את העניין הזה. ובמילה זה אומר שמאחר שהוא הדבר הטוב ביותר שיש בעולם, אז צריך למצוא דרך איך להוציא את העוקץ הרע שבו. אבל לבטל אותו, אין שום צורך לבטל אותו. לא רק שלא צריך לבטל אותו, אלא צריך לעודד אותו ולפרגן לו ולחזק אותו ולבנות את האגו. צריך שלאדם יהיה כן יהיה אגו בשלמות, לא רק שיהיה לו אגו, שיהיה לו אגו בשלמות, בלי איזון, שיהיה לו אגו מוחלט בשלמות. ותכף נסביר את העניין. ואם נתבונן בעניין נראה, כי מצד אחד, אם לא היה לאדם שום אגו ורצון עצמי, הרי שלעולם לא היה לו רע. משום שהאגו, שהאדם מרגיש רע רק כאשר המצב שבו הוא נמצא שונה מהרצון העצמי, האגו שלו. כך שאם לא היה לאדם שום אגו כלל, הרי שלעולם לא היה לו רע. ומנקודת המבט הזו, האויב של האדם הוא האגו שלו, כי האגו של האדם אחראי לכך שאדם מרגיש רע. זאת אומרת, אנשים מחפשים למה רע להם. בן אדם רע לו, קשה לו, אכלו לו, שתו לו, הוא בדיכאון, מיואש, מדוכדך, ואומר, למה רע לי? מה עשיתי? מי מנסה לדפוק אותי? מה קורה כאן? והאדם לא קולט שבעצם הסיבה שכל כך רע לו זה בגלל הרצון העצמי שלו. בגלל שיש לאדם רצון עצמי, בגלל שיש לו אגו, זה הסיבה שרע לו. השורש לכל הרע בעולם, של כל האנשים בעולם, לכל הסוגים, גם אלה שמתו בשואה, הסיבה שהיה להם רע, זה לא כי הם מתו בשואה. הסיבה שהיה להם רע, זה כי הם לא רצו למות בשואה. בסופו של התהליך, בן אדם ששודדים אותו, בן אדם שמתעללים בו, למה הוא סובל? לא בגלל מה שקורה לו, הוא סובל בגלל שהוא לא רוצה את מה שקורה לו. עכשיו, זה לא אומר, עכשיו השאלה בעצם זה מה עושים, אבל העניין הוא שבן אדם צריך להבין שהסיבה שרע לו זה לא בגלל מה שקורה, אלא זה בגלל שבעצם יש לו רצון עצמי, יש לו אגו, יש לו גאווה, הוא אומר אני רוצה ככה. עכשיו האגו שלו, אני רוצה, זה בעצם העונש שלו. זאת אומרת, מה העונש של גאווה? העונש של גאווה זה הגאווה. העונש של האדם הגאוותן שאומר אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה, זה בעצם הגאווה, זה עצמו העונש שלו. כי ברגע שיש לו יותר רצונות, הוא מגדיל את יכולת הפגיעות שלו, בעצם הופך להיות אדם יותר פגיע. ובעצם זה אומר שהאויב מספר אחת של האדם, מי הכי שונא את האדם? האגו שלו, הרצון של האדם שונא את האדם. תפקידו לאמלל את הבן אדם, לעשות לו רע, להתעלל בו. הבן אדם לעולם לא מאושר, לא משנה מה האדם עושה, הוא תמיד רוצה עוד, ולא משנה מה יש לאדם, הוא אף פעם לא מרוצה, ולא משנה מה יש לאדם, הוא תמיד מפחד לאבד את מה שיש לו. האויב מספר אחת של האדם זה האגו שלו. ולא רק שהאויב מספר אחת של האדם זה האגו שלו, אלא שהאויב היחיד של האדם זה האגו שלו. זה לא שיש לאדם כמה אויבים, והכי חזק זה האגו.
האויב היחיד של אדם זה האגו שלו. זאת אומרת, אם לדוגמה עכשיו האש בא לשרוף אותך, או הזבוב בא לעקוץ אותך, הזבוב הוא לא האויב שלך, היתוש הוא לא האויב שלך. האויב של האדם, הסיבה שרע לאדם, זה לא בגלל שהיתוש שוקץ אותו, זה לא בגלל שהאש שורפת אותו, זה בגלל שהרצון שלו לא מתאים למציאות. זאת אומרת, הוא רוצה משהו שונה ממה שקורה במציאות. זאת אומרת, האדם סובל רק בגלל האגו שלו. האויב היחיד של האדם זה לא השכנים שלו, זה לא הבנק, זה לא המחלות, זה לא שום דבר. האויב היחיד של האדם זה האגו שלו. ולכן זה אומר שמה ההיגיון אומר, מה בן אדם צריך לעשות? לנסות למצוא דרך להיפטר מהאגו שלו. בן אדם צריך לכאורה לנסות להביא את עצמו למצב שבו הוא לא ירצה שום דבר, ואם הוא לא ירצה שום דבר אז יהיה לו טוב, כי אי אפשר, כי אי אפשר לסבול בלי שיש לך רצון. מצד שני, יש פה אבל גם שני צדדים למטבע. מצד שני, אם לא יהיה לאדם אגו ורצון עצמי, הרי שהוא גם לעולם לא יוכל להרגיש טוב, משום שהאדם מרגיש טוב כאשר הרצון העצמי שלו מתמלא ובא על סיפוקו. כאשר המציאות של האדם מתאימה לרצון העצמי של האדם, הרי שאז מרגיש האדם טוב. ככל שמידת ההתאמה בין הרצון העצמי של האדם לבין המציאות גדולה יותר, כך האדם שמח יותר. כך שאם לא יהיה לאדם אגו ורצון עצמי, הרי שהוא גם לא יוכל להרגיש תחושת סיפוק ונאה שמילאו הרצון העצמי והאגו. מה זאת אומרת? באמת, מצד אחד אנחנו מבינים שבעצם העונש של האדם זה שיש לו רצון עצמי. ברגע שיש לך רצון עצמי, זה הסיבה שאתה סובל. אם לא תרצה שום דבר, לא תסבול. אתה רוצה, אתה מתחיל לסבול. ולכאורה, אז מה עשו כל החוכמולוגים הרוחניים? אמרו, טוב, בוא נמצא דרך להיפטר מהאגו הזה, בוא נבטל את הרצון, נעלים את הרצון, נבטל את העני, נבטל את הישות העצמית וכו' וכו'. אבל מה הבעיה? הבעיה היא שברגע שאתה מבטל את הישות העצמית, אתה גם לא יכול להרגיש טוב. כי נכון שהאגו אחראי לכל הצרות שלך, אבל גם האגו אחראי לכל תחושת הסיפוק שלך. כל פעם שבן אדם שמח, למה בן אדם שמח? כי משהו עזר לאגו שלו. זאת אומרת, בן אדם רוצה משהו באגו שלו, נכון שרע לו, אבל כאשר הרצון שלו מתמלא, הוא מרגיש טוב. זאת אומרת שבעצם האגו של האדם הוא גם אחראי לכך שסבלת לפני, והוא גם אחראי לכך שתרגיש טוב אחרי. עכשיו, מי שיחפש במציאות, אין שום דבר בעולם, שום דבר, יש פה שני דברים. דבר אחד, אין שום אפשרות בעולם להרגיש רע בלי שתרצה משהו. אתה חייב לרצות משהו כדי להרגיש רע. אם אין לך שום רצון, אתה לא יכול להרגיש רע. זה דבר ראשון. עכשיו, לכאורה, אז נחסל את הרצון. אבל יש פה גם את הצד ההפוך. אין בעולם שום אפשרות להרגיש טוב בלי לרצות משהו. גם כדי להרגיש טוב, אתה צריך לרצות משהו. אין אף אחד בעולם שמרגיש טוב במשהו בלי שיתמלא הרצון שלו. הטוב נובע מכך שהרצון שלך מתמלא. כאשר הרצון שלך מתמלא, אז טוב לך. זאת אומרת שמה יקרה בעצם? אם אתה תבטל את הרצון העצמי שלך, אז נכון שלא יהיה לך רע, אבל גם לא יהיה לך טוב. אז מה עשינו פה בעצם? מה עשינו? מה הפתרון? מצד אחד בן אדם אומר, אני לא רוצה לסבול, לא רוצה שיהיה לי רע, אז אני אבטל את הרצון. אבל מצד שני, אם אני אבטל את הרצון, אז גם לא יהיה לי טוב. אז מה צריך לעשות בעצם? מה עושים? ולדבר הזה אין לאף אחד פתרון, כי בעצם יש פה חרב פיפיות. מצד אחד, הרצון שלך גורם לך להרגיש רע, אז מה אומרים לך? אומרים לך, אל תרצה, אל תקשר רגשית, אל תהיה תלוי בדברים. אל תהיה אובססיבי בדברים, אל תתפס לדברים. אבל מצד שני, זה כל הכיף של החיים. רק כאשר אתה מתאהב, רק כאשר אתה נקשר רגשית, רק אז אתה נהנה. אחרת אין לך שום מטרה, אין לך שום משמעות לחיים. נכון שלא רע לך, בן אדם שלא משחק במשחק, מצד אחד הוא לא יכול להפסיד במשחק, מצד שני הוא גם לא נהנה במשחק. בן אדם שיושב ביציע ולא מעורב במשחק. עכשיו, גם כשבן אדם יושב ביציע והוא נהנה במשחק, זה רק בגלל שהוא מעורב רגשית במשחק. זאת אומרת, גם אפילו ביציע, כדי ליהנות מהמשחק, אתה חייב לרצות שמישהו ינצח. אבל אם אין לך שום רצון, אתה לא מעורב רגשית במשחק בכלל, אז המשחק לא, אין לו שום משמעות עבורך, אז אתה לא נהנה במשחק. זאת אומרת שאם אדם יבטל את הרצון העצמי שלו לגמרי, במילה גם לא תהיה לו שום הנאה, אז מה עושים בעצם? תשובה, באפשרותו של האדם להישאר עם אגו ועדיין להרגיש אך ורק טוב. כיצד? תשובה, על ידי הבנת המציאות. מה זאת אומרת? מה שבעצם הספר כאן מסביר, שהאדם יכול להישאר עם האגו שלו, זה בסדר גמור שיש לך אגו, ואף על פי כן אתה יכול להביא את עצמך למצב שבו אתה תרגיש תמיד אך ורק טוב. זאת אומרת, ולכאורה זה דבר לא הגיוני, כי מצד אחד כדי להרגיש טוב אתה צריך רצון. אוקיי, אז אם אתה רוצה להרגיש טוב, אתה חייב שיהיה לך רצון. אתה חייב לרצות משהו, אחרת ממה תהנה? אם אתה לא רוצה כלום, איך תהנה? אבל מצד שני, גם יש אפשרות שאתה עדיין תרצה, ואף על פי כן אתה תרגיש רק טוב. זאת אומרת, יש תעודת ביטוח, יש משהו מסוים, שאם יהיה לך אותו, אתה גם תוכל להיות עם אגו,
וגם אתה תוכל להרגיש אך ורק טוב תמיד. זאת אומרת, אף פעם לא יהיה מצב שיהיה משהו במציאות נגד רצונך. אתה תמיד תרצה ותמיד יהיה את מה שאתה רוצה, שזה לכאורה השלמות, זה השלמות. אם יהיה לך אגו אבל המציאות תמיד תהיה כרצונך, במילה בעצם תמיד יהיה לך טוב. עכשיו השאלה נשאלת זה בעצם איך, איך בן אדם יכול להגיע למצב שגם יהיה לו אגו וגם ירגיש טוב. נסביר, הסיבה שרע לאדם היא לא בגלל שיש לו רצון עצמי, אלא בגלל שהרצון העצמי שלו נפרד ושונה מהמצב שבו הוא נמצא. עצם קיומו של הרצון העצמי הוא לא רע, רע נוצר רק כאשר הרצון העצמי של האדם לא מתאים למצב המציאות שבו הוא נמצא. מה זאת אומרת? הטעות של כל החוכמולוגים למיניהם זה שהם חשבו בטעות שהסבל של האדם נוצר מכך שיש לו אגו, אבל זה לא נכון. הסבל של האדם זה לא בגלל שיש לו אגו, הסבל של האדם זה בגלל שהאגו שלו לא מרוצה מהמציאות. זאת אומרת, אם האגו שלך היה מרוצה מהמציאות, לא הייתה שום בעיה. הבעיה היא לא בקיומו של האגו, זה שיש אגו זה לא בעיה. הבעיה נוצרת כאשר יש אגו שהוא לא מתאים למציאות. זאת אומרת, אם האדם מסתכל רק על עצמו, אומר, רגע, יש לי אגו, יש לי סבל, אבל זה לא נכון. הסבל שלך הוא לא בגלל שיש לך אגו, הסבל שלך הוא בגלל שיש לך אגו שלא מתאים למציאות. האגו שלך נוגד את המציאות ולכן רע לך, לא בגלל האגו. ומה זה בעצם אומר? זה אומר שלו יצויר שאם אנחנו חושבים שהסבל של האדם נוצר בגלל שיש לו אגו, אז הוא צריך לבטל את האגו, ואם הוא מבטל את האגו הוא גם לא יוכל להרגיש טוב. אז בעצם מה היו לו חכמים בתקנתם? אז מה אנחנו אומרים? אנחנו אומרים לא, תבין, הסבל שלך הוא לא מכך שיש לך אגו, הסבל הוא מכך שהאגו לא מתאים למציאות. וזה בעצם אומר שאם תצליח להביא את עצמך למצב שיהיה לך אגו ושהאגו שלך יתאים למציאות, הסבל הוא מכך שהאגו לא מתאים למציאות. וזה בעצם אומר שאם תצליח להביא את עצמך למצב שיהיה לך אגו ושהאגו שלך יתאים למציאות, אז תפס לשת ציפורים במכה אחת, גם לא רע לך וגם עדיין יש לך אגו שגורם לך להרגיש טוב. ועכשיו אז השאלה היא, טוב, מה עושים? איך עושים כזה דבר? אז התשובה היא כן, תנסה לגרום לעצמך לרצות את המציאות תמיד. אבל איך בן אדם יכול לגרום לאגו שלו לרצות את המציאות תמיד? אז לשם כך צריך לנסות להבין למה בעצם הרצון של האדם הוא לא כמו המציאות. זאת אומרת, אם אנחנו נבין למה הרצון של האדם לא תואם את המציאות, על ידי זה אנחנו נוכל למצוא את הדרך לגרום לרצון של האדם לרצות את המציאות, ואז גם יהיה לאדם רצון כדי שהוא יוכל ליהנות, אבל גם הוא ירצה את המציאות ואז הוא תמיד ייהנה. כי אם האדם לא מבין למה הוא לא רוצה את המציאות, אז הוא חושב שהאגו שלו אשם בסבל שלו, אבל זה לא נכון, האגו שלך לא אשם בסבל שלך, מי שאשם בסבל שלך זה הטיפשות. ותכף נסביר גם למה הטיפשות, כי הטיפשות של האדם גורמת לו לא לרצות את המציאות, ואז אם הוא לא רוצה את המציאות, אז האגו שלו מתעלל בו, אבל לא האגו אחראי לזה, הטיפשות של האדם שגורמת לאדם לא לרצות את המציאות היא בעצם אשמה בסיפור. ולמה? נסביר. ומדוע הרצון העצמי של האדם לא תואם את המציאות? משום שהאדם חושב ומבין בשכלו שהמציאות תהיה טובה יותר אם היא תהיה אחרת ממה שהיא. וכאשר האדם חושב בשכלו שהמציאות תהיה טובה יותר ממה שהיא, אם היא תהיה אחרת, הרי שהדבר הזה יוצר אצל האדם את תחושת הנפרדות במציאות וממילא גם את תחושת הרע. מה זה רע? מי סובל? מי שסובל זה האנשים החכמים. החכמים, לא באמת החכמים, החכמים האמיתיים לא סובלים, החכמים האמיתיים טוב להם. החכמים, אלה שחושבים שהם חכמים, הם אלה שהם סובלים. למה? כי למה בעצם בן אדם לא רוצה את המציאות? מה קורה? יש מציאות. מה זה מציאות? מציאות זה תמונה. בן אדם עכשיו זכה בלוטו. מה בעצם קרה? במוח שלו יש לו תמונה, הוא רואה תמונה מסוימת. בן אדם עכשיו הפסיד את כל הכסף שלו, מה קרה? במוח שלו רואה תמונה, זה לא יותר מאשר תמונה. עכשיו, יש תמונות שהאדם רוצה את התמונות האלה, ויש תמונות שהאדם לא רוצה את התמונות האלה. עכשיו, במה זה תלוי? האם האדם ירצה את התמונה שעכשיו הוא חווה אותה כן או לא? בשכל שלו. אם האדם חושב שהתמונה הזאת היא רעה, הדבר הזה יוצר אצלו רצון שמתנגד למציאות. זאת אומרת, הרצון של האדם, מה אחראי? מה אמרנו? מה שגורם לאדם לסבול זה לא הרצון שלו, זה ההתנגדות בין הרצון שלו לבין המציאות. ומה יוצר את ההתנגדות בין הרצון של האדם לבין המציאות? זה שהוא חושב בשכל שלו שהמציאות צריכה להיות אחרת או מה שהיא. זאת אומרת, האדם חושב בשכל שלו שהמציאות צריכה להיות אחרת, הוא חושב שהמציאות רעה,
ואז במילה הוא חושב שהמציאות צריכה להיות אחרת, שהיא תהיה יותר טובה אם היא תהיה משהו אחר, ואז במילה זה גורם לו לרצות שהמציאות תהיה אחרת, ואז במילה הוא סובל. זאת אומרת שמה בעצם גרם לאדם לסבול? לא הרצון העצמי שלו, אלא המחשבה שלו שחושבת שהמציאות צריכה להיות אחרת, שהיא זו שיצרה את הרצון העצמי של האדם שרוצה לשנות את המציאות, ואז במילה האדם סובל. נמצא אם כן, כי לא הרצון העצמי של האדם יצר את הרע, אלא חוסר ההתאמה בין המציאות לבין הרצון העצמי של האדם היא זו שיצרה את הרע. נמצא אם כן, שאם יבין האדם את המציאות באמת, ויבין את הסיבה הטובה שבגלל הדברים קורים כפי מה שהם, הרי שעל ידי זה יגיע האדם למצב שבו גם יש לו רצון עצמי מצד אחד, אך גם מצד השני הרצון העצמי של האדם תואם את המציאות ולא שונה ממנה. דהיינו מצב שבו האדם רוצה את המציאות כפי מה שהיא. וכאשר האדם מגיע למצב שבו הרצון העצמי שלו תואם את המציאות, ממילא אין לו שום בעיה עם הרצון העצמי שלו, מאחר שהרצון העצמי שלו תואם את המציאות. מה זאת אומרת? זאת אומרת, מי שבעצם רוצה להרגיש טוב צריך להבין את המציאות באמת ולנסות להבין את הסיבה הטובה שבגללה הדברים קורים כפי מה שהם. מה זאת אומרת? הכוונה היא כזאת, בעולם שלנו קורים הרבה אירועים. נגיד בן אדם הפסיד את כל כספו, בן אדם נהיה חולה, בן אדם זרקו אותו, בן אדם קרה לו איזה אסון, קרה לזה דבר שהוא לא רוצה אותו. למה האדם סובל? כי הוא לא רוצה את הדבר. עכשיו, למה האדם לא רוצה את הדבר? כי הוא לא מבין מה הסיבה הטובה שבגלל הדבר הזה קרה. למה אני מדגיש הסיבה הטובה? כי יש הרבה אנשים שחושבים שהם יודעים מה הסיבה שזה קרה, אומרים למה זה קרה? כי ככה אלוהים רצה, נגיד, לדוגמה. עכשיו, אבל ככה אלוהים רצה, או נגיד החוכמולוגים האחרים שאומרים למה זה קרה? כי זה הקרי לגמרי. החוכמולוגים משני הצדדים. עכשיו, אבל שניהם סובלים. למה שניהם סובלים? כי למרות שהם חושבים שהם מבינים את הסיבה, אף על פי כן הם לא מבינים מה טוב בסיבה הזאת. זאת אומרת, מה טוב? בן אדם עכשיו שרע לו, הוא לא מבין מה טוב בדבר הזה. זה לא עוזר לו שהוא מבין, עכשיו, זה לא עוזר לו שהוא מבין את הסיבה, כי יש פה שני תהליכים. דבר ראשון, למה בן אדם מרגיש רע? כי הוא לא מבין את הסיבה. זאת אומרת, יש משהו מסוים שהוא רוצה לשנות אותו. למה הוא רוצה לשנות אותו? כי הוא חושב שצריך להיות אחרת. למה הוא חושב שצריך להיות אחרת? כי הוא לא מבין מה הסיבה שזה ככה. זאת אומרת, אם הוא היה מבין מה הסיבה שעכשיו ברגע הזה מוכרח המציאות שהוא יהיה חולה, אם הוא עכשיו היה מבין מה הסיבה שברגע הזה מוכרח המציאות שיפטרו אותו, אם הוא מבין מה הסיבה שברגע הזה מוכרח המציאות שהוא יתגרש, מה הסיבה שמוכרח המציאות שיהיה לו הבעיה שיש לו, מה הסיבה, אם הוא היה מבין את זה, אז הוא לא היה מתנגד, הוא לא אומר אני רוצה לשנות, כי אם הוא מבין למה זה צריך להיות, אז הוא לא מתנגד לזה. עכשיו, זאת אומרת שלמה בעצם האדם סובל? כי הוא לא מבין מה הסיבה שזה קורה. אם הוא מבין, ולכן אדם שואל, אבל למה זה קורה לי? אבל למה זה קורה לי? מה הסיבה? למה דופקים אותי פה? אבל אם האדם היה מבין את הסיבה למה הדבר הזה קורה, אז במילא אומר, אוי, אם אני מבין את הסיבה, אז אני רוצה את זה. אלא מה? ויש פה צריך להוסיף, כי אם האדם מבין את הסיבה ולא מסכים עם הסיבה, אומר, כן, אני מבין את הסיבה למה זה קורה לי, אני מבין למה עכשיו קורה לי מה שקורה לי, אבל אני לא מרוצה מזה עדיין. זה אומר שאתה עדיין לא מבין את הסיבה האמיתית, אתה עדיין לא מבין מה הסיבה הטובה שזה קורה. בן אדם צריך לנסות לחפש מה הסיבה האמיתית שזה קורה. אם לדוגמה פיתרו אותך כי נכשלת, זה לא באמת פיתרו אותך כי נכשלת, הרי באותה מידה יכולת להיכשל והיו מקדמים אותך אולי, כי הוא בטעות היה חושב שאתה הצלחת והוא מקדם אותך אולי בכלל. שום דבר בעולם הוא לא מחויב המציאות, שום דבר שקורה בעולם לא מוכרח שהוא יקרה ככה, תמיד גם יכול לקרות אחרת. ושום סיבה בעולם לא מחייבת את התוצאה להיות כפי מה שהיא. נכון שיש לנו סיבה ותוצאה, אבל התוצאה היא רק אפשרות של הסיבה. הרי באותה מידה יכולה להיות אותה סיבה ותוצאה הפוכה, בדיוק באותו מידה. ברמה העקרונית, כל סיבה יכולה להוביל לשתי תוצאות הפוכות. ברמת הפוטנציאל של המציאות בכל רגע מחדש. זאת אומרת, אני מחדד, גם אחרי שחוקקו חוקי הטבע וחוקי העולם וחוקי האנושות, עדיין מבחינת הפוטנציאל של המציאות, בכל רגע יכול להיות, כל סיבה יכולה להוביל לשתי תוצאות הפוכות בכלל. ובן אדם צריך לנסות להבין מה הסיבה האמיתית שכרגע המציאות היא ככה ולא אחרת. זאת אומרת, הסיבה שזה ברגע הקודם היה ככה, היא לא הסיבה האמיתית. היא לא הסיבה האמיתית, כי היא לא מחייבת את התוצאה להיות כזאת, כי הפוטנציאל של המציאות בכל רגע קיים, פוטנציאל אינסופי. אז למה המציאות דווקא ככה ולא אחרת? וברגע שבן אדם מנסה להבין את הסיבה, אז בעצם הוא מגיע אז בעצם הוא רוצה את מה שקורה לו, ואם הוא רוצה את מה שקורה לו, אז במילה גם יש לו רצון, אבל גם טוב לו.
ועכשיו אני מחדד ואומר שבאדם צריך לנסות להבין את הסיבה הטובה שבגללה הדברים קורים כפי מה שהם. מה זאת אומרת הסיבה הטובה? כי אם בן אדם לדוגמה חוקר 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 ומגיע למסקנה שהסיבה שהדברים קורים זה כי יש איזה כוח עליון שרוצה שהדברים יקרו, אבל מה הסיבה הטובה שזה קורה? אבל למה זה קורה? מה, למה אותו כוח בכלל רוצה לעשות לך את זה? עכשיו התירוץ שטוב דרכו להטיב וכל הסיפור הזה זה לא נכון, כי בפועל איך אפשר לדעת שזה לא נכון? כי עובדה שזה לא עוזר לאף אחד. אם אדם עכשיו הורגים אותו, רוצחים אותו, מתעללים בו רגשית, נפשית, ואומרים לו, אתה יודע, יש מישהו טוב שהוא כל כך טוב שהוא עושה לך טוב, עכשיו הוא מתעלל בך. בן אדם לא באמת שמח מכך שאומרים לו, תקשיב, יש איזה מישהו טוב שאתה לא מבין אותו והוא מתעלל בך ותהנה מזה. זה לא מחזיק מים הדבר הזה, זה לא רציני הדבר הזה. אומרים לו, טוב טוב, זה לטובה לטובה, אבל למה לטובה? למה צריך להתעלל בי? מה, אי אפשר לעשות לי טוב עכשיו? למה צריך להתעלל בי אחר כך לתת לי טוב? אם הוא כל יכול ויכול לעשות הכל, שעשה לי עכשיו טוב, למה הוא צריך להתעלל בי קודם? וגם החוכמולוגים מהצד השני, אלה שאומרים שהכל זה אקראי. עדיין, אוקיי, אקראי, אקראי, אבל למה הדבר הזה קורה? נכון שזה אקראי, נניח שזה אקראי, אוקיי? אבל למה זה קורה דווקא ככה ולא אחרת? זאת אומרת, כן, אין סיבה. אוקיי, אבל אם אין סיבה, אז למה זה דווקא ככה ולא אחרת? עכשיו, גם מי שלא מבין עכשיו את מה ששאלתי, בסופו של דבר הוא יצטרך להבין את הסיבה הראשונה, כי הסבל של האדם יאמלל אותו כל כך, עד שהוא יהיה חייב להגיע לנקודה ראשונה להבנת המציאות בשלמות. אין דרך מילות מכך. בן אדם צריך לנסות להסתכל על הדברים מהפרספקטיבה של לפני הסיבה הראשונה. אין דרך מילות אחרת. בן אדם חייב להגיע למצב תודעתי שבו הוא יצליח לראות את כל התהליכים של המציאות בפרספקטיבה של לפני שהם התחילו, בפרספקטיבה של לפני הרצון של הבורא, של לפני הרצון של אלוהים. אדם צריך להבין איך נוצר הרצון של אלוהים, איך נוצר הסיבה הראשונה. נניח שאלוהים הוא המסובב, אוקיי, המסובב של כל הסיבות, אבל איך בכלל נוצר התהליך של האינטראקציה בין המסובב לבין הסיבה? מה בכלל יצר את הדבר הזה? מה בכלל יצר? מה בכלל הפך את המסובב למסובב? הרי לפני שאתה סיבה הוא גם לא המסובב, לא ההבדל בינו לבין המסובב לבין הסיבה. ואדם צריך לנסות להבין מה היה לפני כל התהליכים. אותו דבר נגיד לגבי המפץ. נגיד שהמפץ והכל נוצר מעצמו, אבל למה זה קרה האירוע הזה? למה הוא קרה דווקא בתאריך מסוים? למה הוא קרה דווקא בצורה הזאת? למה חוקי הפיזיקה הם דווקא בצורה כזאת וכזאת? אין דבר כזה אקראי. נניח שזה אקראי, אוקיי, למה זה אקראי ולא מתוכנן? הרי בעולם שלנו יש גם דברים אקראיים וגם דברים מתוכננים. עכשיו נניח שיצירת העולם היא אקראית, אוקיי, אז למה היא אקראית ולא מתוכננת? הרי השאלה קיימת. עכשיו זה שבן אדם אין לו תשובה זה לא אומר שאין שאלה, השאלה עדיין קיימת. בן אדם צריך לנסות להבין למה התהליך הזה הוא אקראי ולא סיבתי, ואם הוא סיבתי אז למה הוא סיבתי בצורה הזאת, ואם הוא אקראי למה הוא אקראי בצורה הזאת, וכו' וכו'. ומי שיחקור את זה לעומק ויבין מה היה לפני כל מה שהיה ויצליח לראות את כל התהליכים של המציאות שלנו בפרספקטיבה של לפני, שזה נקרא בעצם יבין את הסיבה, אז בעצם הוא יבין את הסיבה הטובה. כי אז ורק אז הוא יהיה בהזדהות רגשית מוחלטת באופן מוחלט עם כל מה שקורה, ואז בעצם הוא גם יחווה את הסיבה כסיבה טובה. כי כל זמן שהסיבה לא מספיק חזקה היא לא מספיק טובה, והסיבה החזקה ביותר היא הסיבה שהייתה לפני כל הסיבות. ואני אחדד, אלוהים מוגדר כסיבת כל הסיבות, הוא הסיבה הראשונה, הסיבה הראשונה זה אלוהים. אבל השאלה היא זה לא מה הסיבה הראשונה, השאלה היא זה מה היה לפני הסיבה הראשונה, מה גרם לסיבה הראשונה להיות קיימת בכלל. כי אלוהים ברא את הסיבה, אלוהים ברא את הרצון. עכשיו אלוהים ברא את הסיבה לא סיבה, כי עוד לא היה סיבה. אלוהים יצר את הרצון העצמי של עצמו בלי לרצות ליצור את הרצון העצמי של עצמו, כי עוד לא היה לו רצון. ואז השאלה נשאלת היא, מאחר של אלוהים עוד לא היה רצון לרצות בכלל, מאחר שעוד לא היה לו רצון, ממילא איך הוא ברא את הרצון של עצמו? האם הוא ברא את הרצון של עצמו בלי רצון? האם הוא ברא את הרצון של עצמו עם רצון מסוג אחר? בן אדם צריך לנסות להסתכל על הדברים מהפרספקטיבה של לפני הרצון הראשון, לפני הסיבה הראשונה. מה קרה שם? ורק אם בן אדם מבין את זה, רק אז הוא מבין את הסיבה. בן אדם צריך לנסות להסתכל על הדברים מהפרספקטיבה של לפני הרצון הראשון, לפני הסיבה הראשונה. מה קרה שם? ורק אם בן אדם מבין את זה, רק אז הוא מבין את הסיבה הטובה. ואם הוא מבין את הסיבה הטובה, אז במילה הוא רוצה את כל הדברים כפי מה שהם, ואז במילה טוב לו תמיד. נוסיף ונאמר, הדבר הזה הוא דבר שמאוד קשה להבין אותו. איך אני יכול להבין מה לפני הסיבה הראשונה? אני בקושי מבין את הסיבה הראשונה. אתה רוצה שבין מה לפני הסיבה הראשונה? התשובה היא פשוטה, בן אדם צריך לנסות להעמיק את המחשבה שלו כמה שהוא יכול לנסות להבין את המציאות.
כל דבר ודבר שקורה לאדם, האדם צריך לשאול מה הסיבה שזה קרה, למה הדבר הזה קרה, למה אני חושב בצורה הזאת, למה הוא חושב בצורה אחרת, למה הוא אמר ככה, למה זה אמר ככה, למה זה חושב ככה, למה האריה טרף את הנמר בצורה הזאת, למה הנמר מטפס על העץ בצורה הזאת, למה, מה הסיבה? למה הדברים האלה קורים? מה השכל שיש מאחורה? למה הציפורים בקיץ עפות לשם, בחורף עפות לשם? מה הסיבה? ומי שיחקור, מחפש סיבה, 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 סיבה של כל דבר, בסופו של דבר הוא יבין את הסיבה הראשונה, ואחר כך הוא יבין מה היה לפני הסיבה הראשונה, ואז בא לציון גואל. ונוסיף, נמשיך. וכאשר האדם לא מבין את המציאות, על ידי זה הוא מרגיש רע, והמצב הזה גורם לכך שלפעמים האדם רוצה ומנסה להיפטר מהאגו ומהרצון העצמי שלו כדי לא להרגיש רע. עכשיו זה כמובן מוביל אותו למצב שבו גם אם הוא יצליח להיפטר מהרצון העצמי שלו, הרי שאז הוא גם לא יוכל להרגיש טוב. מה שאני בעצם מחדד כאן זה שכל החוכמולוגים שמעודדים את האדם להיפטר מהרצון העצמי שלו, זה רק בגלל הטיפשות שלהם, בגלל שהם לא מבינים שהמציאות טובה. כי מישהו שהוא חכם, הוא לא מעודד אותך להיפטר מהרצון העצמי שלך, הוא מעודד אותך להבין את המציאות ואז תרצה אותה. למה לך להיפטר מהרצון העצמי? תתיידד איתו, תבין אותו, תאהב את המציאות, ואז אין לך בעיה שיש לך רצון עצמי. מה אכפת לך שיש לך רצון עצמי? אם תצליח להבין את המציאות במילה, תרצה אותה, ואז תוכל להישאר עם הרצון העצמי. אבל הטיפשים, אלה שהם לא חכמים באמת, אלה שלא באמת מבינים למה המציאות קיימת כפי מה שהיא, אלה שחושבים שדפקו אותם, אלה שאומרים, טוב, דרכו להיטיב, אבל אין לנו מושג למה הוא יתעלל בנו, ורק אחרי שנמות אולי נבין. אלה שזה החשיבה שלהם. אז מה הם אומרים לבן? אומרים לו, תקשיב, תבטל את הרצון העצמי שלך, תבטל את הישות שלך, ואז לא יהיה לך רע. למה הם אומרים את זה? כי הם לא באמת מבינים מה הסיבה הטובה. כי אם הם היו מבינים מה הסיבה באמת שהדברים קורים כרגע, וזה לא בגלל שמישהו עושה לך לטובה. אם היו רוצים לעשות לך לטובה, אז מראש היו עושים לך טוב. לא, אף אחד לא עושה לטובתך בעתיד. עושים כי כרגע יש סיבה למה זה צריך להיות ככה. ואם האדם היה מבין מה הסיבה שכרגע זה צריך להיות ככה, אז ממילא הוא לא היה מנסה להיפטר מהרצון העצמי שלו. הוא לא צריך להיפטר מהרצון עצמי. אדרבה, זה טוב מאוד שיש לך רצון עצמי, כי אתה רוצה תמיד את המציאות. ואני אוסיף פה עוד איזה נקודה מעניינת, והיא שמצד האמת הסיבה שרע לאדם בחיים זה רק בגלל שאין לו אגו. כי אם היה לאדם אגו אמיתי, הוא היה יודע מי הוא באמת, אז הוא היה רוצה את המציאות בשלמות תמיד. כי, ואני אסביר את העניין. כאשר האדם מבין את הסיבה הראשונה ומבין מה היה לפני הסיבה הראשונה, הדבר הזה בעצם מחליף את האני של האדם לאני חדש. זאת אומרת, גם הרצון של האדם מתחלף, כי בעצם הרצון של האדם, הוא לא רוצה את הדברים בפרספקטיבה של אחרי הבריאה, הוא רוצה את הדברים בפרספקטיבה של לפני הבריאה. זאת אומרת, הוא מצליח לחוות את הרצון של לפני הרצון, את הרצון שגרם לאלוהים לברוא את הרצון של עצמו, את הכוח שגרם להיווצרות הכוח שיצר את המפץ, או מה שזה לא יהיה, כל אחד שגדיר את זה איך שבא לו בראש. והרעיון הוא שברגע שבן אדם מתבודד בדברים האלה, בסופו של דבר יש לו אגו אמיתי, כי בסופו של דבר, כאשר הוא יגיד את המילה אני, הוא יתכוון לאלוהים, הוא יתכוון לכוח שמניע את המציאות, הוא יתכוון לשורש של כל הדברים. כי הדבר דומה לדוגמה לאדם שנמצא בתוך חלום בשעת שינה, וקוראים לו דברים, הוא לא אומר, למה זה קורה לי, למה זה קורה לי, למה זה קורה לי. אבל אם הוא הצליח להסתכל על הדברים, הפרספקטיבה, של ההוא שחולם את החלום, והפרספקטיבה של ההוא שכרגע רוצה שההוא יקרה ככה והוא יקרה לו ככה, אז במילא יש לאדם אגו אמיתי, כי האדם סובל רק בגלל שאין לו אגו. האדם הוא טיפש מטופש, והוא לא קולט שהוא השורש של המציאות בכבודו ובעצמו, כי זה כמו בן אדם שנמצא בתוך חלום, שלא יודע שהוא האמיתי, זה שחולם את החלום. זאת אומרת, הוא מסתכל סביב, הוא אומר, זה לא אני, וזה לא אני, וזה לא אני, ומי זה אני? הוא חושב שהחתיכת בשר שיש עליו זה הוא. הוא לא קולט שמצד האמת, האני האמיתי שלו, זה הכוח שמניע את הכל, זה האני האמיתי שלך. זאת אומרת, האדם סובל רק בגלל שאין לו אגו. כי האדם, בגלל שהשכל שלו קטן, אז הוא חושב, מי אני? אני בסך הכל איזה חתיכת בשר עם איזה שלושה רצונות לפה, שלושה רצונות לשם, אני רוצה ככה, רוצה ככה. והוא לא קולט שמי הוא באמת? הוא באמת, זה השורש של הכל, אתה בעצם השורש של הכל. כי אם בן אדם מתבונן פנימה ושאל את עצמו מי אני? מי אני? מה זה אני? שבן אדם אומר את המילה אני, מה זה אני? מה זה האני הזה? אם בן אדם מתבונן פנימה, בסופו של דבר הוא יחווה את האני שלו כאלוהים בכבודו ובעצמו. וכשאני אומר אלוהים, הוא לא יחווה את זה כאלוהים שרצה לברוא את העולם, הוא לא יחווה את עצמו, כשהוא יגיד את המילה אני, הוא לא יחווה את עצמו כאלוהים זה שברא את העולם, הוא יחווה את עצמו כזה שהיה לפני אלוהים שברא את העולם, כי לפני אלוהים שברא את העולם היה עוד משהו.
היה משהו שהוא ברא את אלוהים שברא את העולם. זאת אומרת, הוא ברא את את אלוהים עם רצון לברות העולם, אבל לפני אלוהים שרצה לברות העולם היה עוד אחד לפניו. ומי שהתבונן בדבר והבין מה היה לפני הרגע שבו אלוהים רצה לברות העולם, ממילא זה יהפוך את הישות שלו למה שהיה לפני הרצון של אלוהים בכלל, ואז ממילא הוא יחווה, ואז ממילא יהיה לו אגו אמיתי. זאת אומרת שאדם סובל רק בגלל שאין לו אגו. וזה גם כמה שכתבתי קודם, מי ששים לב, שהדבר יוצר אצל האדם את תחושת הנפרדות מהמציאות, כי הנפרדות היא לאו דווקא נפרדות ברצון, הנפרדות היא גם נפרדות בישות. כאשר האדם אומר, אני, ולא אני, זה עצמו גם נקרא נפרדות. כאשר האדם מתבונן ויחקור את הסיבה הראשונה, מתבונן על המהות של המציאות, אז הוא יגיע לאחדות מושלמת. מה זה אחדות מושלמת? אחדות מושלמת זה גם ברצון, אבל גם בישות, שלא רק שתרצה את הדברים, אלא שגם כאשר תגיד את המילה אני, אתה גם לא תחווה את האני שלך כנפרד מהשורש, אתה תחווה את האני שלך כהשורש הראשון. שזה גם כן יש פה עניין בבעיה בתפיסת האלוהים, כי אנשים בטעות חושבים שאלוהים הוא זה שברא את העולם. אבל אלוהים הוא לא זה שברא את העולם, אלוהים הוא זה שברא את אותו אלוהים שברא את העולם. כי אלוהים ברא את העולם, גם זה עצמו נקרא בריאה. ולהבין מי ברא את העולם, פירושו לנסות להבין מה היה לפני שאלוהים ברא, לפני שאלוהים רצה לברוא את העולם, מה היה לפני שבכלל היה לו רצון בכלל. שזה בעצם העניין של הנפרדות, האדם מפריד בין העולם לבין אלוהים שברא את העולם, לבין מי שברא את אלוהים שברא את העולם. האדם בעצם צריך להגיע להבנה של מה היה לפני הרצון הראשון, לפני הסיבה הראשונה. שזה בעצם נקרא הסיבה הראשונה, כי כל סיבה שאתה שם עליה את האצבע, תמיד אפשר לשאול מה היה לפניה. הבן אדם צריך להגיע למצב שהוא יבין מה היה לפני כל מה שהיה, עד כדי כך שהוא כבר לא יוכל יותר לשאול מה היה. כי אם אתה אומר אלוהים ברא את העולם, אתה עדיין יכול לשאול מי ברא את אלוהים. אם אתה אומר אלוהים רצה לברוא את העולם, אתה עדיין יכול לשאול מה גרם לו לרצות לברוא את העולם. אם אתה אומר הוא טוב שרצה להיטיב, אבל מה גרם לו לרצות להיות טוב? מה גרם לו? כי זה שהוא טוב, מי אמר שהוא טוב? ואותה מידה, הוא יכול להיות רע. הוא בחר להיות טוב. הוא נניח שהוא טוב שרוצה להיטיב, הוא בחר להיות טוב שרוצה להיטיב, אבל מה גרם לו לבחור להיות טוב? מה גרם לאלוהים בכלל להחליט שיש לו רצון? מה גרם בכלל להחליט לו שבא, מה בכלל גרם לו להחליט שהוא רוצה לעשות משהו? מה הסיבה? ובעצם אדם צריך לנסות להבין מה היה לפני. ורק מי שהבין מה היה לפני, רק אז הוא בעצם מצליח לראות איך כל המציאות שלנו מחוברת ללפני. ואם כל המציאות שלנו מחוברת ללפני, אז הכל אחד. ואם הכל אחד, אז הכל טוב. ובאמת על האדם כן להיפטר מהאגו ומהרצון העצמי שלו, אך לא להיפטר ממש, אלא להיפטר מתחושת הנפרדות שיש אצל האדם בין הרצון העצמי שלו לבין המציאות. מה זאת אומרת? זאת אומרת שבעצם האדם כן צריך להיפטר מהרצון העצמי שלו. עכשיו נהפוך את זה, האדם כן צריך להיפטר מהרצון, אבל לא להיפטר מכך שיש לך רצון. אתה צריך להיפטר מכך שיש הפרדה בין הרצון שלך לבין המציאות. ואני אחדד את זה מאוד כיוון. הכוונה היא כזאת: אם שואלים אותך מה אתה רוצה, ואתה מסוגל להגיד מה אתה רוצה, זה בעצם אומר שעדיין יש לך רצון עצמי. בן אדם צריך להגיע למצב שהרצון שלו יהיה שקוף למשתמש. מה זאת אומרת שקוף? הכוונה היא שמצד האמת, הוא תמיד ירצה את מה שקורה. זאת אומרת, אני רוצה, אבל אני רוצה תמיד את מה שקורה, שזה יהיה בזמן אמת. כי מה שקורה אצל האדם, שהוא לא רוצה את מה שקורה, ואחרי שזה קורה, אומרים לו, טוב, תרצה את מה שקרה, תרצה את מה שקרה. האדם צריך להגיע לרמת סינכרון מוחלטת, לרמת התאמה מוחלטת בזמן אמת של המציאות מול הרצון שלו. שהרצון שלו והמציאות תמיד יהיו אחד. תמיד הרצון והמציאות של אדם אחד. זאת אומרת, האדם צריך להגיע למצב שכאילו אין לו רצון. כי אם אתה תמיד רוצה את מה שקורה, אז מצד אחד אפשר להגיד שאין לך רצון. כי אין לך רצון, במה הוא בא לידי ביטוי? אתה כאילו חסר רצון. כי אין לך שום העדפה שהמציאות תשתנה, כי אתה תמיד רוצה את מה שקורה. אבל מצד שני יש לך רצון, כי אתה תמיד רוצה את מה שקורה. עכשיו, איך האדם יכול להגיע למצב שבו תמיד יש התאמה בינו לבין הרצון, בין הרצון שלו לבין המציאות? על ידי שהוא מתחבר לשורש של הרצון. כי מהפרספקטיבה של הכוח שמניע את העולם כרגע, אצלו הרצון והמציאות הם תמיד אחד. כי כל מה שקורה זה מה שהוא רוצה, הוא קודם צריך לרצות כדי שזה יקרה. הוא קודם רוצה ואחר כך זה קורה. למרות שמצד האמת הוא לא רוצה ואחר כך זה קורה, כי זה כבר פרספקטיבת זמן. מצד האמת הוא רוצה וזה קורה בו זמנית. הקורא והרוצה הם בו זמנית. אין זה שקיים זמן, עצם זה שקיים רצון, עצם זה שקיים משהו, זה הכל בו זמנית מתרחש. ורק מי שמצליח להגיע, חוקר את הכל ומגלה מה הסיבה הראשונה,
כי לגלות מה הסיבה הראשונה, זה לאו דווקא לגלות מה הסיבה של המציאות, זה גם לגלות מה הסיבה של עצמך. בן אדם צריך לנסות לגלות מה הסיבה שבגללה הוא רוצה את מה שהוא רוצה, מה הסיבה שהוא קיים, מה הסיבה שמכולה וכולה וכולה, ואז בסופו של דבר הוא יגיע לחוויה, הוא יחווה את הישות שלפני הכל. וכאשר האדם יבין, כאשר הוא יגיד את המילה אני, הוא יתכוון למה שהיה לפני הכל, אז במילה גם הרצון שלו תמיד יתאים למציאות, כי הרצון היחיד בעולם שהוא תואם את המציאות תמיד, זה רק הרצון של אלוהים. כי כל מה שקורה זה מה שהוא רוצה, מה שהוא רוצה זה מה שקורה, מה שקורה זה מה שהוא רוצה. שמישהו רוצה לדעת מה אלוהים רוצה, מה שקורה. אם הוא רוצה שיקרה אחרת, הוא עושה אחרת. שום דבר לא יכול לקרות בלי שאלוהים רוצה. יש הרבה אנשים חוכמולוגים שחושבים שיש אנשים שיכולים לעשות נגד רצונו של אלוהים. וכשאני אומר אלוהים, זה לא דווקא אלוהים, הכוונה, הכוח שמניע את העולם, שכל אחד יקרא לו איך שבא לו בראש, שיקרא לו הכוח האקראי שעשה את המפץ הגדול. אין לזה שום משמעות. הרעיון הוא ש בסופו של דבר, מי שרוצה לדעת מה אלוהים רוצה, פשוט תראה מה קורה, זה מה שהוא רוצה. אם הוא רוצה שיהיה אחרת, תהיה קורה אחרת. הוא רוצה שתחשוב שהוא רוצה אחרת, גם את זה הוא רוצה. והרעיון שרק כאשר אדם מבין מה היה בסיבה הראשונה, רק אז הוא מצליח להגיע לרמת סנכרון מוחלטת עם המציאות, כמו הרצון של אלוהים שרק הוא רוצה את המציאות. וזה בעצם אומר שהאגו הוא גם האויב וגם האוהב של האדם. הכל תלוי באדם עצמו. מה זה אומר פרקטית? זה אומר שבעצם האגו של האדם, האם הוא האויב של האדם או האוהב עם ה' של האדם? התשובה היא שהוא גם וגם. זאת אומרת, אם אתה טיפש ואין לך אגו, לא שיש לך אגו, אם אין לך אגו מצבך היה טוב. אם אתה טיפש ואין לך אגו ואתה חושב שאתה איזה חתיכת בשר מצוקמקת שחיה פה 70 שנה ומת, אז אתה באמת מסכן, כי יש לך רצונות שלך, יש לך רצון עצמי שהוא נפרד במציאות. אבל אם יש לך אגו אמיתי, אם אתה מתבונן בדברים ומגיע להבנה שאתה בעצם אחד עם המציאות בכלל, וכל מה שקורה בעולם אתה מבין שאתה בכלל רוצה את זה, כי אתה באמת בעצם רוצה את זה, ואתה מפסיק את הנפרדות בינך לבין השורש, אתה מבין שזה אחד בכלל, על ידי זה האגו שלך הוא חווה סיפוק תמידי, כי תמיד אתה רוצה ותמיד קורה את מה שאתה רוצה. לא רק שתמיד קורה את מה שאתה רוצה, אלא מה שקורה זה רק מה שאתה רוצה. אתה קודם צריך לרצות את זה כדי שזה יקרה. האדם מגיע לרמת חוויה שמבחינתו הוא קודם רצה ואחר כך זה קרה, שיש לו בחירה חופשית מלאה על הכל. ברמה המעשית, על האדם לנסות להבין את המציאות. ככל שאדם מבין טוב יותר את השכל של המציאות, מה זה השכל של המציאות? השכל של המציאות פירושו הסיבה שמניעה את כל הדברים. הסיבה פירושו לא אלוהים, הסיבה פירושו הסיבה שמניעה את אלוהים, הכוח שמניע את הסיבה הראשונה, הדבר שהיה לפני הסיבה הראשונה, הדבר שיש לפני הרצון של אלוהים. זה נקרא הכוח שמניע את הכל. כך הוא מרגיש טוב יותר, ומלא הרצון העצמי שלו הופך להיות אוהב שלו, מאחר שהוא מרוצה מהמציאות כפי מה שהיא. ואז בסופו של דבר האדם טוב לו תמיד מהפרספקטיבה של אחדות מוחלטת בין הרצון לבין המציאות. ושיהיה לכולם המשך יום טוב אמיתי באמת.